שבוע טוב לכולם. הפרשה מספרת לנו שיעקב אבינו הוא היה ריב בין האבנים. האבן אמרה, על האישון הצדיק. באה עוד אבן, על האישון הצדיק, על האישון הצדיק. אז הקדוש ברוך הוא חיבר אותם כאבן אחת. כאבן אחת. היה מקרה דומה בהמשך של התורה, וזה תורה, זה עדיין לא הגענו לתנ"ך. עדיין לא הגענו לנביאים כתובים, אני עדיין בתורה. בוא נסביר. כשרבנו רוצה לקבל תורה מסיני, הוא רצו לדעת על איזה הר יקבלו את הר סיני. בא הר גלבוע אמר, תסתכלו זה הר אני, כולי ירוק, תסתכלו זה יפה אני. פרק כרמל, תסתכלו גבוה אני, ירוק, תסתכלו איזה דברים, תסתכלו איזה יפה אני. כל העצים בהר החרמון. תסתכל אותי, אני מפה לבנה, כמו של שבת. אז מה הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא דווקא בחרת בהר סיני? היית לוקח את כל הערים, הופך אותם להר אחד, ונותן להם את התורה. מה? אז הקדוש ברוך הוא, למה אתה זה? אתה לא עושה את זה, אתה עושה דווקא להר סיני. יש הבדל עצום. האבנים הם לא אמרו, אני האבן הכי גדולה פה ביניכם, אלא האישון הצדיק. הם לא אמרו את זה. מה הם אמרו? הם אמרו על האישון הצדיק. לא גאווה, לא גאווה. אני רוצה שישון עלי הצדיק. אני לא רוצה פה שם. שאלו אותי, למה נתנו דווקא להר סיני? תן להר המוריה. הר מוריה שפתם לא אמר כלום. וגם הוא לא קיבל את התורה. כולם אומרים לנו, בטח כולם אומרים, יש לו בית מקדש, היה עליו את העקדה. בוא נלך על הכי טוב. בוא נגיד, נכון, מאיפה אתה יודע את כל זה מהתורה? ומתן תורה, באה התורה. הוא כתב את לוחות הברית, רק זה באה התורה. אם לא יהיה בא לנו לוחות הברית, אז עקדה ובית המקדש זה לא מעניין אותנו, כי לא לנו תורה. אז מה רוצה לספר לנו? המורה סתם לא אמר מילה. כולם יודעים, הר סיני קיבל לנו כבוד. אבל מה? אחרי זה כבר החיות כבר עשו שם את הצרכים שלהם. החיות. אבל הר המוריה, מה הוא זכה? בית מקדש. מה היה בתוך בית המקדש? ארון הברית. מה היה בתוך ארון הברית? לוחות הברית. כל פעם שיש בית מקדש עם ישראל, את הגאולה לעם ישראל, לוחות הברית, גם השבורות, גם היהודים שהם לא שלמים בתורה, וגם הם בקודש הקודשים, וגם השלמים, כולם בקודש הקודשים. שבת שלום.